עולם הפרסום מורכב מאנשים יצירתיים, בעלי מעוף, חסרי מנוחה. באנו היום לאחד ממשרדי הפרסום המובילים בישראל, מקן אריקסון, כדי לבדוק איך נראית סביבת העבודה שלהם. פרויקט משרדים פתוחים, גרסת עולם הפרסום. חדר ישיבות הראשי, חדר ישיבות הנהלה שלנו בעצם. מה התקרה היצירתית? זה עבודות מייצגות. אנחנו רואים פה את ילו, את הלמס, וכמובן המותג המוביל של מקן, דה מרקר. תמיד מדברים על אנרגיה טובה, על איזה, על איזשהו גוד וייב שיש פה. כשאני נכנסתי כאן בפעם הראשונה, לפני שנתיים, אז זאת הייתה התחושה. משהו טוב כזה מבחינת האווירה, אני יודעת שזה נשמע חצי רוחני, אבל משהו בזרימה האנרגטית פה ככה חשוף, קולח, אבל מצד שני ביתי וחמים. מחוברים לרוח הזמן פה. Eater, and after you eater, you go to the Pook Tube. אתם נשארים בחוץ. אנחנו עכשיו על הגג של מקן, תרתי משמע. ג'ו, יש פה שבע קומות למטה. בום. לצד פינות המשחקים, הקפה והגג, יש פה גם מקומות שבהם אנשים אשכרה עובדים. לאן הולכים? אנחנו הולכים לראות את מקן סינימה. מה, למה צריך קולנוע במשרד פרסום? יש פה לא מעט הדרכות והכשרות וקרנות של סרטים. חרה של סרטון, אני רוצה הכל חדש!